לחץ גדול על פרין שם, עבודה יפה. לא הייתה שם זווית מסירה, יצא בנס שם, בגלל שהכדור פוגע איכשהו ברגליים של מור. שים לב שהולכים כאן עם מור ולא עם רוטנברג. בצדק. בצדק גמור. מה, זה גם היה פה אולי איזה מיני פאול בשלושה הזאת. 83-79. כל הדרכים מובילות אל מילס. מתי הכדור יגיע אליו? פרין. גינת. פעולה יפה מאוד. גינת. 83-81. בוא נראה איזה איסוליישן של ורנון טיל או פיק אנד רול. לא היית הולך לריילי קצת? זה לא משנה מה הייתי הולך, זה מה שיהיה. היי? דנינו. לוקח עוד זריקה. ליפשיץ. ג'וינר. לא מגיע עזרה, אבל מור חוסם שם. איזו עזרה של מור. פה יש כבר רגל של גינת. אני לא בטוח שתומר גינת נע נכון כשדליס ג'וינר התחיל את התנועה שלו לכיוון הסל. תראה עכשיו את תומר גינת עובר מצד לצד, ועכשיו, מאחר שהוא כפו במקום, הוא עוזר ליונתן מור להגיע. כשאתה צודק, אתה צודק. זה קורה פעם בשני משחקים. טוב, מחצית מהערכה מאחורינו. 83-81, היתרון של כפר סבא. עוד פעם החילוף הזה.